היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים חזרה לערוץ שלי לבמבה בוי. פנה אליי בחור, סיפר לי על כמה מפתחים שהחליטו להשיק משחק. לפי מה שהבנתי, המשחק הוא כמו מבוכים ודרקונים כזה. אני לא משחק הרבה משחקים כאלה, אבל בגלל שזה מפתחים ישראלים אמרתי אני חייב לנסות. בעצם זה כמו צפייה ראשונה במשחק מבחינתי. עוד לא יצא לי להיכנס לשום חלק במשחק, כמו שאתם רואים יש לי New Game ו-Continue. הוא אמר לי גם משהו על זה שאפשר לשחק אותו בעברית, נראה איפה אפשר למצוא את זה, אני אחפש עכשיו גם באופציות. לפי מה שהבנתי זה משחק שהוא 2D, כמו שאתם רואים על המסך, הוא נקרא All Over and Now Your Tale Begins. טוב, אז בלי יותר מדי עוד מילים ופתיח, בואו נתחיל. מגניב, זה כמו פוקימון. אוקיי, our story begins like any other story in a forest just before midnight with a hero who simply has no idea who he is. אוקיי, זה נשמע די כמו שאני מרגיש כרגע. הוא איזשהו עשן מאיפשהו. טוב, בואו נראה איך משחקים במשחק הזה. אוקיי, לא עם העכבר. כן, עם העכבר. אוקיי, אז עם משחק עכבר. מגניב, זה גם כמו משחק חשיבה כזה. בוא נלך לפה. אוקיי, מצאתי חבל, והחבל הזה יעזור לי לעבור מעל הגדר. מגניב. יאללה, אז בוא ניקח את החבל, ו... כן, בוא נשתמש בחבל כדי לעבור החוצה מתוך האזור הזה. מגניב, אוקיי. אוקיי, אז זה ממש כמו פאזל כזה, של כמו שיש משחקים בטלפון וכל מיני דברים כאלה. מגניב, אוקיי, אני לא רוצה כרגע שום עצה. בוא נזיז את האבן בעצמנו. נלך לפה, נעשה ככה. A few moments later. אוקיי, נהיה לילה. אוקיי, הוא לא רוצה לישון פה. אוקיי, מוזר. אני מבולבל. אבל זה נראה שאני צריך לעבור לשם, בוא נראה. הופה, יש פה סירה. מגניב. בוא נבחר בזה, אני הגיבור. יש לי חרב, לא, מצאנו חרב, אפשר לתקוף אותו. אוקיי, יש לנו קרב. אוף! אינטנס. אוקיי. נראה שלא נשרוד את זה. לא, למרות שיכול להיות שכן. כן, קל מאוד, קל מאוד. מאוד, מאוד צ'יל המשחק הזה. אם אתם אוהבים משחקים שהם לא דורשים יותר מדי עכשיו איזה שהם... זה נראה כמו משהו כזה. איזה שהם ביצועים או כל דבר אחר. אוקיי, בואו נשתה קצת חיים. יש פה שורטקאסט גם, אפשר לחוץ על כפתור 4 ולחיות. לחיות. אפשר לחוץ על כפתור 4 ולקבל חיים קצת. אני מקווה, אנחנו לא צריכים יותר. יאללה, בואו נמשיך הלאה. It's too late to be outside. Let me show you the way to the heroes in. אוקיי, בואו תראה לי. וואו, thanks. Lead the way. אוקיי, בואו נראה מה אפשר לעשות פה. אני רוצה לרקוד. בוגי בוגי. יאללה, בואו נרקוד. יש, אין, אני שרמנתי חברים, שרמנתי, אין מה לעשות. רוקד על כיסאות. יאללה, בוא נשאר ללילה. אני הולך לישון. איזה דיאלוג חזק. הדיאלוג פה פשוט משעשע, באמת. כל כך כיף. שומעים שזה הקלטה של יוצרים ישראלים. הלאה, אכלנו גבינה, מעולה. יין לא אפשר? או. אוקיי, טוב, לבריאות לך. מה יש שם נוצץ? יש פה משהו נוצץ, מה זה? אוי, לא. אני חושב שעשיתי טעות, אני צריך לשטוף כלים עכשיו. אוקיי, יאללה בואו נשטוף כלים. מגניב, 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 מגניב. חצים, חצים, חצים. ניתארי רול אובר אגן. קדימה, קדימה. אוקיי, אוקיי. קריטיקל. מעולה. מעולה. אוקיי, תרנגולת. טוב. בוא נראה, בוא נלך לפארם האוס. יש לנו מבוך שאפשר לעבור בו. אוקיי, יאללה, בוא נלך לעבור. 6 Sandor Grave at Graveyard, password 12-192-85. מעניין זה ישמור לי את המספר, כי אני לא זוכר את המספר. מה זה? מתנות? Call the landlady, I will open and steal whatever... אוקיי. אוקיי, חברים, אני פה עכשיו בדילמה מוסרית. הגברת פה נראית מאוד נחמדה.
ויכול להיות שהיא סבלה מספיק. מצד שני, במקום משימה אחת, היא נתנה לי שלוש. טוב, תקשיבו. אני כרגע לא לוקח, אבל תרשמו לי בבקשה בתגובות אם אתם הייתם לוקחים או לא, ולפי זה אני אחליט במשחק הבא שאני אעשה. טוב, אוקיי. אז אני צריך ללכת ל-Find Sander's Grave. אוקיי, צריך למצוא קבר של בן אדם. איפה יש פה בית קברות? בית קברות, בית קברות. יש פה זומבי. אוקיי, אני יכול לבעוט בהם. מעולה. אני אתן מכה עם החרב. הם חזקים! אני הולך למות. אני הולך למות. הרגו אותי. לאן זה החזיר אותי? זה פשוט... הרגו אותי, אז נשארתי בלי חיים? לא הבנתי. אני לא מבין איפה ה... מצאנו! מה הייתה הסיסמה? אחד, תשע, שתיים? לא. אחד. תשע. שתיים. לדעתי ארבע, חמש. שמונה, חמש. אחד, תשע, שתיים, שמונה, חמש. אוקיי. וואלה, הייתי קרוב. אחד, תשע, שתיים, שמונה, חמש. לא רע, הזיכרון שלי לא מתעתע. בוא נעשה כדור גדולח. מי זה הפרפר הנחמד פה? אפשר להעיר אותו? אוקיי, הוא ישן, לא מפריעים לו. יש פה שירותים ואמבטיה! אני צחק עם הדברים הכי שטותיים. אני ממש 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 נהנה מהדיאלוגים במשחק הזה. הסטורי ליין פה נראה ממש נחמד, והסייד קווסטים, כמעט כל דמות פה נותנת לכם איזשהו סייד קווסט, אז אני חושב שאפשר לשחק פה הרבה זמן, כך זה נראה מהצד. וגם המפה, תסתכלו על זה, היא יחסית סבבה, היא לא קטנה מדי, לא גדולה מדי. נראה לי ממש מגניב. אני חושב שאני צריך לעשות איזשהו תיקון לבאג הזה שאני לא מצליח לראות אותו על כל המסך, את המשחק. למרות שבטח אם יעשו את זה, זה סתם ימתח את כל הגרפיקה, אני חושב שזה די בכוונה. אבל אני אראה, נשאל, אם יהיה לי גישה. אז זהו, סך הכל נהניתי במשחק הזה, זה נראה לי כיף מאוד, אני חושב שיותר נהניתי מהדברים שלא הצלחתי, אז זה בהחלט בכיוון הפוזיטיבי. כמובן, אני בטוח שהמשחק יצא לא מזמן, צריך להסתכל עליהם, לא בדקתי כלום, לא חקרתי יותר מדי, רק ראיתי שזה 2D וזהו. ניכנס עכשיו בעצם, בואו ניכנס עכשיו לסטים ונראה מה רושמים שם. אוקיי, אז בעצם הם הוציאו את המשחק בשישי לאפריל, זאת אומרת, הם הוציאו את המשחק אתמול. אני, כמו שאתם רואים, מצלם בשביעי באפריל, לא ידעתי שזה כל כך חדש. כתבתי עכשיו לבחור שהציג לי את המשחק, והוא אמר שבאמת הם מתכוונים להוסיף כל מיני תוספות. עכשיו, זה נראה לא רע. כאילו, בשביל משחק שיצא אתמול, לא הרגשתי באגים בתוך המשחק. שזה דעתי מטורף ביותר, אני לא חושב שראיתי באג אחד, ומפה יש להם רק מקום להשתפר לדעתי, כי בהחלט בהחלט המשחק נראה עם פוטנציאל גבוה. עכשיו סתם אני רוצה לעבור לתמונות. כן, זה נראה כאילו, זה נראה מה שנקרא סוליד. אז באמת זה משחק חדש, כנראה שעוד לא ניסו אותו. יש סינגל פלייר, אפשר להשתמש בו בקונטרולר, יש פה אינטרפייס באנגליש וסאבטייטלס. הוא אמר לי שיש משהו בעברית, בואו נעשה באופציות. language, אוקיי, ועברית, מגניב. חזק ביותר, אז גם מי מכם שצופה ואולי האנגליש שלכם עדיין לא ברמה מאוד גבוהה, אתם יכולים לנסות ולהסתדר עם המשימות גם בעברית. זה קטע מגניב, זה אני אוהב, זה משהו שאני מרגיש שבתור ילד, וגם עכשיו, אני בן 24, לא היה מספיק משחקים שהיה בהם עברית, ואם זה ככה זה מגניב. מגניב מאוד, זה פלוס רציני. מי שיכול, לכו תקנו את המשחק, תנסו גם בשביל החוויה של רק לתת 30 שקל ליוצר הישראלי, זה לדעתי שווה את הכסף. וכמובן אני אשמח לקבל מכם פידבק עליי, לייקים, תגובות, תעשו סאב. אם באמת אהבתם את זה אז אני אנסה לראות עוד כאלה, אולי אני מפספס פה עולם ומלואו.
ואשמח ליצור לכם עוד סרטונים שקשורים במשחקים כאלה. אז תודה רבה על הצפייה, ונפגש בסרטון הבא.